מה זה, עלייה? כן, כן, עלייה, עלייה. אה, אתה היום? ביי ביי. נתנאל, בלי נדע אולי מרחה, תסביר לנו מה זה חרד לסוכה, אני לא יודע, לא מבין. אה, בלי נדע. בוקר טוב, ברשות מורנו הרב. אנחנו מציינים בסוגיה. לגבי לולב, המחילה, אפשר להתוך אותו מלמטה? לקצר אותו, אפשר? כן. למעלה לו. כן, אפשר. אבל תקביל שישאר לך ארבעה טפחים. כן, ודאי, שהדסנה הזה היא... כן. לא יעברו אותו, ודאי. היה סיפור מעניין בשוק מחנה יהודה, לפני כמה שנים, היה שם שוק של ארבעת המינים, לא יודע מה קורה שם היום. היה שם שוק של ארבעת המינים, היה איזה ערבי אחד הביא לולב ארוך, איזה 2.5 מטר. משהו מעודר. איזה, יש הדבורים משתמשים, משהו כזה. כן. בסוף החג נדמה לי. משהו גבוה כזה. לא, זה ערבות ראיתי, כן. ערבות, כן. זה בשענה רבה בפרט, שהם עושים בשענה רבה, שם הם עושים איזה גובה, כמו עץ, זה עץ. בקיצור, הלולב הזה היה מעודר מאוד. בא מישהו, רוצה את הלולב, רוצה לקנות אותו, הרבי הזה אומר לו 150 שקל. אומר לו, מה 150? אומר לו, אתה לא רואה הכי גדול מכולם, מה, זה יקר. אומר לו, תשמע, כל הלולבים שלך פה בבסטה, פה 100 שקל, תחתוך את הלולב הזה לשניים, אני אהיה לך פה 200 שקל במקום 150. חתך לו והביא לו את החלק העליון. אבל זה גזל. הוא רימת הגוי זה גזל, ואולי לכאורה הלולב שלו לא יצא ידי חובה, כי זה לולב גזול, יכול להיות. למה גזל? זה בעורמה, מה? כן, זה גזל, מה זה? קח את החלק העליון. לא. תניח אותו, אני אקח אותו אחרי זה. זה גזל? תשאיר למעלה. אה? הוא חילק את זה לשתיים, אז הוא קנה את החלק העליון, מה הוא רוצה? כן? לא, מה הוא גזל? אולי זה... זה גוי מותר. כן, זה הטעיה של הגוי. עם תפילין, אתה יודע, יש סיפור כזה עם תפילין. בעיר העתיקה, איזה יהודי הולך פתאום ערבי בחנות של מסגרות ועתיקות, עם תפילין, הוא אומר, מאיפה זה? הוא אומר, מישהו כנראה לקחו מיהודי את זה. טוב, אז... אז הוא נותן לו אחד, אומר לו, לא, זה לא הולך, זה הולך שתיים. כן. טוב, אנחנו מתחילים את הסוגיה המעניינת של תליו וזווין, דף ממזיין עמוד ב'. אומרת הגמרא, אמר רב הונא, תליו וזווין, זווינה זווינה. כן, הכריחו בן אדם למכור, אומרים לו, תשמע, אם אתה תמכור לנו את השדה הזאת, הכל טוב. אם לא, תקבל מכות עד שתסכים למכור. מועיל או לא מועיל, אומרת הגמרא, זווינה זווינה. באמת זה נחשב מכירה. למה? מה הייתה? מה? כל דמזבין איניש, אילב דאניס, לא אוהב מזבין. ואפילו, אחי, זווינה זווינה. אומרת הגמרא, כל דבר שאדם מוכר, כן, לא נראים פה על בעל מכולת, נראים פה על אחד שהוא בעל הבית, בעל אדם פרטי, כשהוא מוכר משהו. למה הוא מוכר את זה? צריך כסף. צריך כסף, אז הוא אומר, הנה, יש לי פה, קיבלתי ירושה איזה שופר מלפני 500 שנה, רוצה למכור אותו למישהו. למה אתה לא שומר אותו לעצמך? יש לך ירושה, למה אתה מוכר אותו? אין לו ברירה, רוצה כסף תמורת הדבר הזה. אתה רוצה כסף, אז זה את האנוס. אז במקום שיינסו אותו הילדים שלו שרוצים לאכול, אז מישהו אחר אנס אותו ונתן לו מכות. אומרת הגמרא, זה נחשב כמחירה. אומרת הגמרא, ודין משן יאונסא דנפשי מאונסא דאחרינא. אולי יש הבדל בין אם הוא אנוס מצד עצמו, כן, כמו שאמרנו, שאין לו מה לאכול, בגלל זה הוא מוכר את הדברים שלו, לבין אם אחרים אונסים אותו. אומרת הגמרא, אלא מדתניא, יקריב. יקריב אותו, מלמד שקופים אותו. יכול בעל כורחו, תמוד לומר לרצונו. הכיצד? קופים אותו עד שיאמר רוצה אני. כן, אדם צריך להביא קורבן לבית המקדש. הדין הוא שמכריחים אותו להביא. הוא חייב להביא כפרה על מה שהוא עשה, על עבירות שהוא עשה, חייב להביא כפרה. אבל מצד שני, צריך שהכפרה תהיה לרצונו. איך עושים את שני הדברים יחד? אומרת הגמרא, קופים אותו עד שיאמר רוצה אני. כן, זה לכאורה משפט סתירה. בתוך המשפט עצמו מונח פה לכאורה סתירה, אתה קופה אותו, עד שהוא אמר אני רוצה, אז הוא לא רוצה, כפית אותו, בגלל זה הוא רוצה. אז הרמב״ם אומר שהטבע של היהודי, שוב אנחנו חוזרים לדבר על ההבדל בין היהודי לבין הגוי, הטבע של היהודי זה שמטבעו הוא רוצה לעשות טוב. כן, כל יהודי נולד עם נשמה זכה, נשמה טהורה, רוצה לעשות טוב. למה הוא עושה רע? יש כל מיני קליפות חיצוניות שעוטפות אותו. יצר הרע מתגבר על הבן אדם ומכריח אותו לעשות העבירות. איך אתה מוזיז את היצר הרע?
עם קצת פחד. אתה מפחיד אותו, מספר לו מה יהיה לו, מה יהיה לו אם הוא לא יחזור בתשובה. אם הוא לא יחזור בתשובה, יהיה לו גיהנום, יהיה לו ככה, יהיה לו ככה. היצר מתפוגג. אדם... הוא לא מאמין. הוא לא מאמין. אם היית מקרב אותו לשם, במרחק של 10 קילומטר, הוא היה מתחיל לראות, לא להפחד. הרב יגן היום אליהם, אבל זה צער. גיהנום! ככה יצא. הוא היה חי את זה, באמת היה חי את הפחד שלה, זה יראת שמיים אמיתית. אבל גם אדם שלא זה. גם לא מצליח לחיות את הדבר הזה והכל. אבל עצם הרצון של היהודי זה לעשות טוב. עכשיו צריך להוריד לו את הדבר הזה. אדם בא לעשות עבירה. פתאום יש אזעקה. מה שכל מה שהתחשק לו לעשות נגמר, אין לו כבר שום חשק, הוא ישר בורח למקלט. הוא לא נבהל מאיזה גיהנום, הוא נבהל מהסביבה. אז גם פה זה אותו דבר. אומר הרמב״ם, ברגע שאתה נותן לבן אדם את המכה, מקים אותו את האיש הזה, הצלחת להוריד ממנו את ההתנגדות, את היצר הרע, הצלחת להוריד ממנו. עכשיו הוא חוזר בחזרה למצב הטבעי שלו. מה המצב הטבעי שלו? שהוא רוצה לעשות טוב. ולכן, זה לא נחשב שאתה עושה עבודה בעיניים, כפית אותו עד שהוא אמר רוצה אני, אלא באמת עכשיו הוא רוצה. אומרת הגמרא הלאה, ודיל מה שאני אתן דניחא לתאה ולכפרה. הוא אומר, סוף סוף אני מרוויח, נכון, לא רציתי להביא את הקורבן, עולה שור שלם, עולה 10,000 שקל, לא רציתי לבזבז את הכסף הזה, אבל אחרי שכבר כפו אותי, כבר הבאתי, לפחות יש לי כפרה, שווה, משתלם. אומרת הגמרא הלאה מספה, וכן אתה אומר בגיטי נשים, כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. אומרת הגמרא, אדם שהוא מוכה שכין או כאלה, כתוב שם שכופים אותו לגרש את אשתו. היא לא יכולה לחיות איתו, כופים אותו לגרש אותה. עכשיו הבן אדם לא רוצה לתת גט, כופים אותו עד שיאמר רוצה אני. מכריחים אותו לתת, אבל צריך שזה יהיה לרצונו של הבעל. אז איך עושים? כופים אותו עד שאומר אני רוצה. מה ההגדרה של כופים זו? מה, אפילו מכות? כן, אפילו. מכות? כן. מכים אותו. אפילו מכות, כן. מכות גם? כן. ראינו בגמרא שמשמענו את זה בספר גיטין, ראינו שכתוב שם שאם ישראל כופה את זה, ראינו את זה גם פה. שאם ישראל כופה אותו זה בסדר, אבל אם הגוי עושה את זה, זה מה שאנחנו נראה בגמרא גם פה, אם הגוי עושה את זה, אז הגט לא גט. מי עושה את זה? בדין? בדין, כן. מה עם המשות? מה עם אליו? כן, אבל זה לא רק זה, כל מיני דברים, יכולים לעשות הרבה דברים. יכולים לשים אותו בבית סוהר. בצינור. לא, שמע, אתה לא רוצה, אתה... ממנו גם זכויות לצאת לחוץ לארץ. שואלים ממנו רישיון נהיגה, לא יודע, כל מיני דברים. שזה כפייה סביבתית, אז זה שבו... יש כוח לבית דין היום. אבל צריך לדעת שהתנאים פה כדי לעשות את הכפייה הזאת, זה לא כל אחד שמתחשק לנו שאשתו בוכה בבית הדין, כופים אותו לגרש. יש פה קריטריונים בדיוק מי זה האנשים האלה שמגרשים. לא כופים סתם בן אדם לתת גט. אחד היה צריך לתת גט, הרב אלון רייט. אותם פסיקה ביקש מזה, הורידו אותו מהמטוס. הוא היה בדרך למוסקבה בבריחה שלו. מה אדם? פרידות לא מהמטות, אתה לא יוצא עד שאתה גומר את הסיפור של אשתך. אבל שאלה אם עכשיו מכניסים אותו לכלא, נכניסים אותו לכלא. גם מכניסים, כן. אה? לפעמים גם מכניסים. אבל יש מחפת לו, יש לי בכלא, מחפת לו, הוא לא... היה אחד תימני שעשה דבר. ובאמת הוא לא אכפת לו, מחפת לו, הוא לא ייתן גט, לא שנו, יש לי בכלא, יש לי בכלא. רוב האנשים... שערו אותה בסוף. אבל רוב האנשים הנורמליים... רוב האנשים הנורמליים לא רוצים. לא, לא ישחררו אותו. אז מה, איך אני? איתן לי, הוא תהן עולה, הוא מעבד או חייף איתן. לא מעניין אותו. לא מעניין אותו, יש שם בכלא, יהיה לכם בכלא. רס מנענו, הוא אומר, כאילו, לא ייתן נגד. יש שם בכלא לא אכפת. אז רוב האנשים בעולם הם לא כאלה. רוב האנשים בעולם הם אנשים שפויים. הוא לא מוכן שיוציאו לו עין אחד כדי שיוציאו לשני שני עיניים. רוב האנשים לא כאלה. היה אחד פעם אחד, מת שם עוד, אני עוד שם. מה איתו? לא נתן ולא נתן. לא, נהייתה אלמנה. לא, בסוף אלמנה נהייתה. השאלה אם על מה זה כבר עזר לה, אם בת 80 מה זה עזר. כל הכסף הוא לא קיבל. כן. היה סיפור כזה אצל רבי עקיבא איגר, טוב? זה כבר כוחות אחרים, כן? אצל רבי עקיבא איגר היה כזה סיפור של אחד שכפים אותו לתת גט. הוא אמר לו, אבל לא רוצה לתת, הוא לא רוצה. אז רב קיבייגר אמר לו, תשמע, כתוב במשנה שהאישה יוצאת בשני אופנים מבעלה. או בגט, או במיטת הבעל. תבחר מה אתה מעדיף. הוא אמר לו, אני לא נותן גט. אתה לא נותן גט, בסדר, אין בעיה. רק יצא מבית הדין, התגלגל במדרגות באמת. זה רב קיבייגר, לא כל אחד יכול לעשות את זה. אומרת הגמרא, מוטיב רב יהודה, גט המעושה בישראל כשר ובעקום פסול. כן, אם כפו, ישראלים כפו אדם לתת גט, הגט כשר. אם על ידי גויים, זה פסול. אומרת הגמרא, ובעקום,
חובטים אותו ואומרים לו, עשה מה שישראל אומר לך. כן, אם הגוי הזה, מתי אנחנו אומרים שזה פסול, אז זה רק אם הגוי הזה עושה כאילו על דעת עצמו. אבל אם אתה רוצה לקפות אותו על ידי הגט, אתה אומר לגוי, תשמע, תגיד להו, אני כופה אותך לתת הגט, אבל בגלל שישראל אומר לך, אני לא קשור לסיפור, אני לא יודע בכלל מה הדינים שלכם, מבחינתי זה לא מעניין אותי בכלל. אני השליח של בית הדין, אמרו לי לקפות אותך לתת גט. כזה מקרה, גם שקפו אותו על ידי גוי, זה קשה. שואל את הגמרא, ועמי, אתם נמי נמה, אגב אונסה, גמר ומגרש. אומרת הגמרא, למה גט שקפו אותו על ידי גוי, הגט הזה פסול? הרי בסופו של דבר, היום הוא מוכן. נכון, הוא לא רצה מלכתחילה, אבל עכשיו אחרי שהגוי קופה אותו, הוא מעוניין. אז למה אתה אומר שהגט פסול? אין אמונה בהם. אה? אבל הוא עושה, עכשיו, תכלס האיש הזה רוצה לגרש או לא? אבל למה הגוי צריך לקצות את הגט? לא, לא, הגוי לא כתב את הגט, זה ודאי, אם הגוי כתב את הגט, הגט פסול. הגוי הוא רק המאיים, הוא זה שמחזיק את המקל, אומר לו, שמע, אתה רואה פה, יש לך פה גט על השולחן, שכתב אותו דיין, הכל טוב, הכל כשר, זה? על הבעל? בדיוק, תופס את הבעל, אומר לו, שמע, אתה לא מגרש, אתה מקבל מכות. מה הדין? אז כתוב פה שזה פסול הגט. זה גם פסול, אי אפשר בעל כוחול. אבל אם אנחנו כופים אותו על ידי ישראל, ואומרים לו, עד שהוא אומר רוצה אני, זה מועיל, נכון? אז מה ההבדל בין הגוי לישראל? הוא אומר, לא עושה את זה לשם שמיים, הוא עושה את זה בשביל לתת מכות ליהודים. הוא מקבל כסף. אז שמע, הנה, זה הכיוון. אומרת הגמרא, אמר רב משרשיא. בואי נהנה לתת מכות ליהודים. יפה, תשמע, אמר רב משרשיא. דבר תורה, אפילו באקום כשר. באמת, מעיקר הדין, גם גוי כופה אותו, זה גם כן כשר. למה? כיוון שבסופו של דבר, האיש אמר, אני רוצה, אני מעוניין לגרש. ומה טעם אמרו באקום פסול? מה הסיבה שאמרו שבגוי פסול? כדי שלא תהיה כל אחת ואחת הולכת ותולה עצמה ביד אקום, ומפקה את עצמה מיד בעלה. כמו שאמרנו לו רבי דורן, הגויים האלה הם אוהבים להכות היהודי. האישה הזאת היא, תתפוס על זה טרמפי, תגיד, אני לא יודעת באמת אם מגיע לי שיקפות בעלי לתת לי גט והכל. אבל יש לי פתרון פשוט, יש לי פה את איוון השכן, אני אלך להגיד לו, תשמע, אתה שתית איזה כוסית, נכון? מתחשק לך להתנהג עכשיו כמו שאתה מתנהג תמיד. בוא, קח לבעלי, אני נותן לך את האישור להפליק לו קצת. מה יקרה כזה דבר? זה שלא כדין בכלל הכפייה הזאת. כפייה שלא כדין, הגט פסול. לכן אמרו, גוי תמיד פסול. אלא אם כן, אמרו לו, אמרו לגוי, כן? בית הדין אמרו לו, תעשה מה שישראל אומרים לך. שזה בעצם שליחות שהישראל נתן לו. אז מה, אם יעשה בא איזה דרוזי או איזה ערבי שעובד במשטרה או משהו, עושה את התפקיד של הבית דין, יהיה גם פסול, או שנאמר את זה שלוחה של השליחות של בית דין, הוא נחשב כיהודי. יצטרכו להגיד לו, הוא יצטרך, השוטר הדרוזי הזה, יצטרכו ללמד אותו להגיד לישראל. כן, יצטרכו להגיד לו, אנחנו לוקחים אותך לבית סוהר, בגלל שככה ישראל אמרו לנו לעשות, ככה הדיינים אמרו לנו לעשות. ואז הוא עושה את זה בשליחות של הישראל, וזה בסדר. הרב לגוי, אפשר לשלם לו שכר על הידינו? למה לא? צריך לשלם לו. מסכורת, באמת המשיך. כתוב אצל טיטוס, הגמרא מספרת על טיטוס, שהיה לו את ה... נכנס לו היתוש, למוח. היה קודח לו במוח והכל, אז יום אחד הוא עבר ליד הנפח. הנפח היה דופק, היתוש נבהל מזה, הפסיק לנקר לו שם. אז הוא היה הולך לנפח, משלם לו כסף. אבל כשישראל היה הנפח, הוא לא היה משלם לו. הוא אומר, מספיק לך... מה שאתה נהנה, שאתה רואה את האויב שלך, שככה הוא סובל. אז גם פה מספיק לגוי הזה, זה שהוא נותן מכות לישראל, לא צריך לשלם לו על זה. אומרת הגמרא, מוטיב רב אמנונה, לקח מסיקריקון וחזר ולקח מבעל הבית, מקחו בטל. כן, ראינו כבר את הגמרא הזאת אתמול. הסיקריקון זה הגוי הרומאי הזה שלקח את הקרקע מישראל, ובא ישראל חברו, קנה את זה ממנו, והולך וקונה מהישראל הראשון. אז אומרת הגמרא, מהמקח בטל, והמאי, אתם נמי נמה, אגב אונסה, גמר ומקני. גם שמה נגיד שהיהודי הזה הוא הרי אנוס, אין לו ברירה. הגוי השתלט לו פה על הקרקע, קיבל כסף, אז זהו, מועיל כבר קניין. אומרת הגמרא, היית מרעלה, אמר רב, לא שענו לדמר ללך חזק וקני, אבל בשטר קנה. עכשיו הגמרא משתמשת בדעת רב, אומרת הגמרא, לדעת רב, כל מה שהמקח לא מקח, כשהישראל השני קנה את זה מהישראל הראשון, זה רק, אם זה רק באמירה באלמה, אומר לו, לחזק וקני. אבל אם באמת הוא עשה שטר קניין על הדבר הזה, כזה מקרה, הוא באמת ויתר על הזכות שלו. אז לפי רב זה מיושב. אומרת הגמרא, ולשמואל דאמר רב בשטר נמי לא קנה, מה יקלה מאמר? אומרת הגמרא, מודה שמואל, איך הדייב זהו זה? אומרת הגמרא, גם שמואל מודה במקום שהוא נתן כסף לישראל הראשון,
שהמקח הוא מקח, ואז בעצם אנחנו מגיעים פה למצב של דליו וזווין. כלומר, הגוי, הסקריקון הזה הוא התולה, הישראל הוא המשלם, דליו וזווין, זווין וזווין. אומרת הגמרא, אז גם לפי שמואל ישבנו. אבל לרב ביבדי מסיים במשמד רב נחמן, קרקע אין לו, מעות יש לו, מה יקלם אמר? אומרת הגמרא לפי רב ביבי, איך שלא יהיה, בכל אופן, גם כשהוא קנה מהסקריקון וחזר ולקח עם בעל הבית, גם אם הוא ייתן כסף, זה לא מועיל, זה חוזר הקרקע ליהודי הראשון. למה זה חוזר ליהודי הראשון? אומרת הגמרא, לרב ביבי די מסיים משנה רב נחמן, קרקע אין לו מעות יש לו, מה יקלם אמר? רב ביבי, ממרא הוא. וממרא לרבונה, לא סביר עליה. אומרת הגמרא, נכון, אין חינמי. רבונה ורב ביבי לא סוברים כאחד אחד עם השני. רבונה סובר שתליו וזווין, זווינה, זווינה, ורב ביבי סובר שתליו וזווין, לאו זווינה, זווינה. אומרת הגמרא, הלכתה, אמר רבא, הלכתה, תליו וזווין, זווינה, זווינה. כן, הלכה למעשה, אחד שקפו אותו למכור את הקרקע שלו, והוא מחר, עמק אכל. אומרת הגמרא, ולא אמרן, אלא בשדה סתם. אבל בשדה זו, לא. כלומר, אם אמרו לו, תמכור את אחד מהשדות. יש לו 10 שדות, אמרו לו, אני אומר הגוי, לא משנה, אנס אומר לישראל, תמכור את הקרקע שלך, תמכור לי את אחד מהקרקעות שלך, והוא הולך ונותן לו את הקרקע שיש לו בהרצליה. אז אומרת הגמרא, למה אתה נתת את אחד מהקרקעות האלה? החלטת לתת את הקרקע בתל אביב, החלטת לתת את הקרקע שיש לך בירושלים. למה החלטת לתת לו דווקא את הקרקע בהרצליה? כנראה שרצית להתפטר ממנה. רצית להתפטר ממנה, אז המחר מחר. אבל בשדה זו, לא מועיל הקניין. כלומר, הוא אומר לו, אני רוצה את הקרקע, אתה רואה שיש לך פה קרקע בירושלים, ברחוב זה וזה, אותה אני רוצה. כזה מקרה, המקח לא מקח. זה שלב ראשון. למה הוא נותן לו בהרצליה? אולי קרקע לא טובה. לכן, אם זה קרקע סתם, אם זה קרקע, אם הוא אמר לו, תביא לי אחד הקרקעות שלך, והוא נתן לו את הקרקע בהרצליה, המקח מקח. אבל אם הוא אמר לו, אני רוצה דווקא את הקרקע המסוימת הזאת, אז המקח הוא לא מקח. למה? כי כפו אותו למכור. ככה גמרא מבינה עכשיו בשלב הזה, כן? כפו אותו למכור, אז לכן זה לא מועיל. אם אני בחרתי את אחד מה... משהו מהשני לא קח כלום. לא. והרצליה הייתה, אז מה? שנייה, עוד פעם. השאלה מה הוא אמר לו, כשהוא כופה אותו למכור. הוא אומר לו, אני רוצה שתמכור לי את אחד מהקרקעות שלך. זה המקרה הראשון. נתן לו בהרצליה. אז בכזה מקרה המקחל. אבל אם הוא לא אמר לו ככה, אומר לו הארנס, אני לא רוצה את אחד מהקרקעות שלך, אני רוצה קרקע מסוימת, את זאת אני רוצה. מה, הוא רוצה את הקטע מסוימת? בדיוק. אז כזה מקרה, המקח הוא לא מקח. כל דבר, אז אם הוא יתברים כאלה, הוא רוצה את הארון הזה. אז אם הוא אומר, אני רוצה דווקא את זה, אז אנחנו לא אומרים אגב זוזה, ככה הגמרא אומרת עכשיו, אנחנו לא אומרים אגב זוזה, גמר ומקנה. למה? כי זה כזאת כפייה גדולה שאין לו שום בחירה, אז אנחנו לא אומרים אגב זוזה. אבל אם יש לו כמה קרקעות, ומתוכם הוא בירר לו את אחת מהם, אז אנחנו אומרים, אגב זוזה, הוא מסכים לו דבר הזה. זה שלב ראשון. ובשדה זונה מלא אמרן, אלא דלא ארצה זוזה. אבל ארצה זוזה, לא. כל מה שאמרנו שהמקח הוא לא מקח, זה לא במקום שהוא ספר את הכסף אחרי זה. אבל אם הוא ספר את הכסף, אנחנו אומרים, המקח חל, כן? ההוא קיבל תשלום, ההוא שילם לו על הקרקע הזאת, שילם לו $2,000. אין, חל המקח. והקונה, המוכר, סליחה, שילם, והמוכר ספר את הכסף, אז ברגע שהוא ספר את הכסף, זה מגלה בדעתו שהוא מתרצה. הרי אם היה בכפייה, אתה מפגין, אתה אומר, גם שאתה מביא לי את הכסף, קח את הכסף שלך בחזרה, אני לא צריך אותו. בסדר, לקח את זה לעצמו, לקח לעצמו, מה תתחיל לספור את זה כאילו אתה מדקדק פה על השקלים? אתה רואה שהבן אדם כבר נכנס לסיפור הזה שבאמת הוא מוכר. אין לך ברירה, אז למה אתה סופר? שזה יהיה בסדר, אני מוצא לך, שלא יהיה חסר כסף. ואם יחסר, מה תעשה? אין לך מה לעשות, הרי הוא אנס, הוא בא, הביא לך את הכסף, אומר לך, זה מה שיש, אני קונה את זה. למה אתה סופר את זה? כאילו אתה באמת, אם יהיה חסר שם $200, הוא יביא לך אותם? הוא לא יביא לך, אבל אם יחסר שם, הוא לא יביא לך. אתה מכיר את האיש, אתה רואה את האדם, איך הוא מתנהג. אז אתה מביא לבד שהוא לא מדקדק באמת להביא לך את הכסף. אז למה אתה סופר? כי החלטת לראות שבאמת המקח מקח. אומרת הגמרא, כזה דבר, זה לא קניין. זה לא, זה, כן, זה קניין גמור, וזה תלוי וזווין, זווינה, זווינה. אומרת הגמרא... ובכל מקרה זה קניין, כן. אפילו בשדה זו. אומרת הגמרא, ולא אמרן אלא דלא אבל אלא להשתעמותה. אבל אבל אלא להשתעמותה, לא. אומרת הגמרא, וכל זה כשלא היה לו אפשרות לברוח ולהתחמק מהסיפור הזה. כן, אומר לו, תשמע, אני
צריך ללכת לעורך דין, צריך לתאם איתו פגישה, דוחה אותו בלך ושוב וכל זה. אבל אם הוא לא מתחמק, אלא הוא ישר, מה אמרת, אתה רוצה לקנות, אתה רוצה למכור, בוא נעשה את המחר. כזה מקרה, זה ודאי נחשב שיש לה, יש לו רצון למכור, ולכולה אלמה, תליו וזווין, זווינה, זווינה בכזה מקרה. זה השלב ראשון של הגמרא, זה דברי רבה. אבל והלכתה, בכולו דאב וזווינה, זווינה, ואפילו בשדה זוהר. אומרת הגמרא, אבל הלכה למעשה לא ככה, אלא בכל המקרים, גם אם זה שדה זו, גם אם הוא ספר את הכסף, בכל אופן, אנחנו אומרים, עמק אכל. למה עמק אכל? כי אגב זוזה גמר ומקנה. זה היסוד כל הזמן. אחרי שיש לו כבר כסף בידיים, נכון, מלכתחילה הוא לא רצה למכור, אבל אחרי שיש לו את זה כבר, הוא כבר מסכים למחירה. אומרת הגמרא, ומה הראיה שזה ככה? דהא אישה כשדה סודמיה, ואמר המימר, תליהו וקדיש, קידושיו, קידושים. אומרת הגמרא, אישה, שאדם קונה אישה, כן? מתחתן עם אישה, זה נקרא כמו שדה זו. למה הוא רוצה, הכפייה היא מול אישה מסוימת. באים לבן אדם, אומרים לו, תשמע, אתה רואה את האישה הזאת? אנחנו רוצים שתתחתן איתה. הוא אומר, לא רוצה להתחתן איתה. אתה לא רוצה? אין בעיה. תתחילים לתת לו מכות, עד שיתחתן איתה. תביא לה את הבא, תקדש אותה. כזה מקרה זה תופס או לא? זאת אומרת, הגמרא זה תופס, ואת... כן? תופס? תופס. למה לא? בכוח? כן. מה זה כופין אותו לגרש, אנחנו מבינים? להתקדש. כפו אותו להתקדש. כפו אותו להתקדש. אומרים לו, תשמע, הנה יש לך פה אישה, אתה חייב להתחתן איתה. הלכה כזו? אין הלכה כזו. יש הלכה כזו, זה הלכה. אבל לגרש כן כופין, אבל לקידושין כופין. הנורמלי זה שאף אחד לא רוצה להתחתן עם מי שכפו אותו. אתה רואה פה אישה שאומרים לה, תשמעי, אין לך סיכוי להתחתן בחיים, אין לך זה. את רוצה, יש פה בעל טוב. רק מה, אין איזה, אתה מכיר את הסיפור עם מלך ספרד מה היה? היה, אתה מכיר את זה בטח. בכיס. עם מה זה, דון יצחק הברדנל היה שר של המלך. טוב, יום אחד המלך הזה היה מלומד, מלך ספרד, והוא קרא שהקדוש ברוך הוא יושב ומזווג זיווגים. מה זה, מה הבעיה? אני בקלות עושה את זה. כבר קדמו לו, מלכת שבא כבר קדמה לסיפור הזה, אבל מה הבעיה, מה זה? הוא אומר לו, אתה חושב שזה מה הבעיה? בוא תראה. הוא אומר, תשמע, יש לי, יש אחיין, המלך הזה מספר לו, יש לי אחיין. מה זה? הוא אמור להיות יורש העצר שלי. אדם משכיל, נבון, נאה, מושלם, כאילו מעלות. אני אלך, אחתן אותו עם מישהו ותראה מה יהיה. המלך התלבש בגדים רגילים של אדם רגיל, עשה סיבוב בשוק. מסתובב, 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 ראה איזה בחורה אחת. גם כן, מצא חן בעיניו, הוא אומר, זה בדיוק. ענווה הגפן בענווה הגפן. אל תשכחו שזה היה גפן שחור, אבל לא משנה. טוב, הוא אומר לגברת, הביא לה מעטפה, אומר לה, לכת תביא את זה לנסיך הזה והזה, ברחוב זה וזה. כמה את מרוויחה עכשיו בשוק שאת עובדת פה? 50 שקל לשעה. תן לה 500 שקל לשעה, תלכי לשם שעה אחת, תלכי, תחזרי. יש לה פה מעטפה בית, תמסרי לו את זה. מבסוטה הגברת הזאת, את כל הפדיון הימים, מקבלת ביום אחד בשעה אחת, לוקחת את המעטפה, פתאום, ככה בא, מתחילה להרוס את הדברים, פתאום מי מגיע? האיש הזה שתמיד רב איתה על המקום שם בשוק, של הבסטה. הוא רואה שהיא מקפלת את הציוד, הוא בא לשים, היא אומרת, מה פתאום הוא לא ישים את הדבר הזה? פה שעה, מתחילים לריב, אבל יש לה מכתב, היא חייבת לשים אותו. והאדון הזה שהביא לה את המכתב, אמר לה, אני הולך לבדוק עוד שעה שתביא את המכתב. ראתה שם איזה זקנה אחת מסכנה. ככה כולה מקופפת כבר וזה, בקושי זזה. אומרת לה, את רוצה, באה לקחת את העגבניות הרקובות שיש שם, אומרת לה, את רוצה 100 שקל? לכי תביא את זה לנסיך הזה. היא הולכת, לקח לה אמנם שעתיים עד שהגיעה, אבל הביאה לנסיך. פותח את המעטפה, כאן על החתום המלך, מחזיקת מעטפה זו, היא אשתך לחיים, אני קבעתי שהיא אשתך. התחתן איתה. אין לו ברירה. המלך חייב אותו להתחתן עם מי שמחזיקה את המעטפה הזאת. לא מבין מה קרה למלך, למה הוא דפק אותו לכל החיים, וחתונה קתולית זה בלי אל חזור. טוב, המלך מבסוט, וזה יום למחרת, הוא אומר לדון יצחק אברבנל, תשמע, אני עשיתי פה שידוך טוב, לא צריך להיות הקדוש ברוך הוא בשביל זה, גם המלך ספרד יודע לעשות זיווגים. אומר לו, טוב, בוא נראה לאט לאט, נראה איך הזיווג עולה, זה שנראה לך בעיניים שזה יפה, אולי זה לא מוצלח כל כך. עובר תקופה, יש איזה חגיגה אצל המלך, הנסיך מגיע לשם, כולו מצוברח וזה, מגיע לשם, ניגש לבר, יש שם עוגות כאלה, קרם,
לוקח את זה, שם בתוך מעטפה, בתוך מאפיון, שם לו בכיס. המלך כל הזמן עוקב אחריו לראות מה קורה. אומר לו, מה שמת בכיס? אומר לו, הוגה בשביל האישה שלי. אומר, למה לא הבאת אותה לפה? אומר, זקנה בקושי הולכת. אז למה אתה הוגה הזאת? תביא לה אוכל. מה, היא לא מרגישה טוב? מה קרה? לא, אין לה שיניים. לא יכולה ללעוס. אומר, מה קרה? מה זה הדבר הזה? קיצור, התברר כל הסיפור. זה הנקודה של הקדוש ברוך הוא מזווק זיווגים, אחרים לא יכולים לעשות את זה. אז לא צריך את כזה קיצוני לכזה מקרה רחוק, אבל על כל פנים, גם זה, גם אדם שנראה לו בעיניים שדברים טובים, אם אין סייעתא דשמיא זה לא חל. אותו דבר פה לגבי הקידושים, הקידושי הקידושין, שמה שהאישה הזאת פה, תליו וקדיש, בדרך כלל זה לא דבר מומלץ, לא טוב שיהיה דבר כזה. אבל אם עשו את זה, זה חל. אומרת הגמרא, היו מקרים כאלו שההורים היו מחרשים את הילדים. ו? מה, נתחתן? נתחתן עם אישה מסוימת. טוב, והרבה פעמים יוצאים איזה תקלות. אתה הכרחת אותי להתחתן, אני לא רוצה אותה, היא לא מתנהגת כמו שאני רוצה וכו'. אבל היום מכבדים את ההורים, היו עושים אפילו שלא... של האשכנזים יש את זה. של האשכנזים זה כן. חסידויות יש, אבל... מהשערים, יש שער. כמעט ולא יוצאים, אולי פעם אחת מדברים זה... של החסידים, של החסידים. אבא ואמא אמרו, הם בחרו, מתאים לך, ואמרו. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. רוצים, זה יישאר בקהילה גם, אתה מבין? בגלל זה מחלקים. אתה חשוב לאדם להגיד אישה בלי... עד שאירנה. שם תתגנה. כן, שם תתגנה. טוב, על כל פנים, אחת שכפו אותו לקדש קידושיו קידושין. אומרת הגמרא, מר בר אבא שאמר, באישה ודאי קידושין לא אהבו. יפה. לפי מר בר אבא שי, באישה קידושין לא תופסים. למה? הוא עשה שלא כהוגן, לפי כך עשו אמו שלא כהוגן. להפקינו רבנן לקידושי מיני. מה קורה עם אבא, עם אבא שמקדש את ביתו הקטנה בכוח למישהו? יפה. מה פה הולך? אז שמה זה ודאי שזה זכותו של האבא. יש לאבא זכות, אבל רק בקטנה ונערה. בקטנה בעל כוחה היא לא מבינה. מה זה, ממאנת? מה? לא, ממאנת זה רק אם האמא והאחים חיתנו אותה. אבל אם האבא חיתן אותה, התורה זדיכתה לאבא, את ביתי נתתי לאיש הזה, התורה זדיכתה לאבא. אבל רק קטנה, צריך לזכור, קטנה ונערה. ברגע שהיא גדולה, זה כבר לא חל, אי אפשר לעשות. רק בקטנה אפשר לעשות את זה. ושם... לא, כתוב בגמרא בכלל, בגמרא בקידושים בדף מבית, כתוב שם שקטנה לא יקדש אותה בעל כוחה. כן? כתוב שם שאפילו הגמרא אומרת שזה... אדם לא יעשה את זה, אפילו שהתורה זיכתה לו, עד שהיא תהגיע למצב שהיא יודעת להגיד, באיש הזה אני רוצה, ולכן רק נערה. אבל זה בדרך כלל היום לא... זה... אצלנו הנערות שלנו זה כמו תינוקות. זה אדמו, יש לו פה, ורוצים את הילדה הזאת לתת לו... זה אצל החשבים לשם. לא יודע, לא שמעתי אף אחד שמתחתם בגיל 12, לא שמעתי דבר כזה, לא יודע. לא, לא קטנים, לא קטנים. גם צעירים שמתחתנים, אז אמור להיות 17, 18, לא בגיל 12, מי מתחתם בגיל 12? טוב, אומרת הגמרא, אמר לרבין אל הרבה שייתן לך את הקדיש בכספה. קדיש בביאה מה יקלם אמר, כן, קדיש בכספה, אנחנו הולכים להגיד, הפקר בדין הפקר, אבל קדיש בביאה מה אפשר לומר? אומרת הגמרא, אמר לה, שביאו רבנן לבילתו בילת זנות. כלומר שזה לא תופס הקידושין בכלל, אין פה שום דבר, והיא נשארת פנויה. תבי, תלה לפפי הקינרה. בזווין, אומרת הגמרא, היה איש אחד, אין שמות של אנשים, תבי ופפי, לא משנה, אבל הוא תלה אותו וחייב אותו למכור. אומרת הגמרא, חתם רבא ברבונה, בברכנה, המודעה והשקלת. הוא חתם על שני הדברים, גם על השטר של המחר וגם על מודעה שקודמת, כן, למחירה, הוא חתם על מודעה שאומרת המחר הוא לא מחר, הוא מודיע מראש, הוא כופה אותי למכור, אני לא מעוניין למכור ואני מוסר בפניכם מודעה שגם שאני אחתום על זה, זה שום דבר. כן, אותו רעיון כמו שאנחנו עושים באתרת נדרים, מוסרים מודעה בתחילת השנה, שגם כשאני אדור נדר, הנדר לא יחול. אז אותו דבר גם פה, הוא מוסר מודעה לפני זה שהוא לא מעוניין במחירה. אומרת הגמרא, אמר רבונה, מן דחתים המודעה, שפיר חתים. ומן דחתים מהשקלת, שפיר חתים. זה שהוא חתם גם על המודעה וגם על השטר של המחר, זה בסדר. אומרת הגמרא, מה נפשך? אם מודעה לא השקלת, והיא השקלת לא מודעה, איך אתה יכול לחתום גם על שטר שמוסר מודעה שאומר שהמחר לא מחר, וגם על השטר מחירה שהמחירה מחירה? אומרת הגמרא, אחי כאמר, אילב מודעה, מן דחתים מהשקלת, שפיר חתים. למה רבונה לתעמד? אמר רבונה, תליו וזווין, זווין לזווין. אומרת הגמרא, בא להגיד לך בדיוק הפוך, שרבונה אומר, אם באמת לא היה מודעה לפני זה, המחר היה חל. ולמה? כי תליו וזווין, מחר מחר כדעתו שראינו לאל. אומרת הגמרא, איני,
ואמר רב נחמן, העדים שאמרו המנה היו דברנו. כן, המנה, הכוונה, זה לא שטר, אדם הולך ללוות מחברו כסף, אז הוא כותב שטר חוב. עכשיו הוא אומר, תשמע, אני אכין לי שטר, אני לא צריך ללוות עכשיו, אבל אני אכין לי שטר שיהיה מוכן לכל עת צרה ומצוקה, אני אכין כבר שטר שכתוב שמה שאני חייב לחבר שלי 1,000 שקל, ברגע שאני אצטרך, כבר יהיה לי מוכן השטר. באים עדים ומעידים, עכשיו המלווה מוציא את השטר, בא לתבוע ממנו 1,000 שקל. אומרים לו, העדים, אנחנו חתמנו על השטר הזה, וזה שטר המנה היה. זה בכלל לא שטר שהוא לבא בו, אלא שטר שיהיה מוכן למקרה הצורך. אומרת הגמרא, והעדים שאמרו המנה היו דברנו, אין נאמנים. לא מאמינים להם, למה? כי זה נקרא, האדם משים עצמו רשע. הם שמים את עצמם רשעים, למה? כי אסור לחתום על שטר כזה שאפשר לגרום על ידי תקלות. אסור לחתום על כזה שטר, לכן זה לא תופס. מודעה היו דברנו, גם אותו רעיון שהם אומרים, אנחנו יודעים שהוא לא תכנן למכור לו, אין נאמנים. אומרת הגמרא, ופה אתה אומר שאפשר לחתום על שטר של מודעה, הנמילה על פה, דלא עתי על פה, אומר על השטרה. אבל בשטרה, עתי שטרה, אומר על השטרה. אומרת הגמרא, באמת יש הבדל בין אם האמירה של מודעה היו דברנו, זה אמירה באלמה, או שהם חתמו על שטר של מודעה. אם הם אומרים רק, הסיפור הזה זה מודעה היו דברנו, אנחנו אומרים, יש פה שטר נגדם, נגד הדיבור שלהם יש פה שטר. אז דיבור נגד שטר לא תופס. אבל אם אנחנו רואים פה שתי שטרות, בשטר הראשון כתוב שזה מודעה נגד המחירה. בשטר השני כתוב מחירה, אז היום יש לנו שטר כנגד שטר. אנחנו אומרים, העדים האלה כן נאמנים. גופה, אמר רב נחמן, המנה היו דברנו אין נאמנים. מודעה היו דברנו אין נאמנים. מר בר רבשי אמר, המנה היו דברנו אין נאמנים, אבל מודעה היו דברנו נאמנים. מה איתה אמר? שזה ניתן להיכתב וזה לא ניתן להיכתב. מסבירה הגמרא, חילוק מה... הדיבור מועיל פה. אה? הדיבור כן מועיל פה. לא, אבל הוא כתב את זה בשטר. לא, בלי שטר. שוב, מה... אתה מדבר עכשיו על הגופה, מה שאנחנו רואים עכשיו? כן. אז רגע, בוא נסביר את הגמרא. רב נחמן אומר, עדים שאומרים, המנה היו דברנו, הם לא נאמנים, למה? כמו שאמרנו מקודם, אין אדם משיא עצמו רשע. מודעה היו דברנו, זה גם דיבור נגד שטר לא מועיל. עכשיו, אומרת הגמרא, מר בר רבשי שאומר, לא. באמנה היו דברנו, אתה צודק שאין נאמנים. אבל במודעה היו דברנו, אפילו בעל פה זה מועיל. ולמה זה מועיל? כן, לא כמו רב נחמן, למה זה מועיל? הוא אומר, הדבר הזה, המודעה, ניתנה להיכתב או לא ניתנה להיכתב? אם היו רוצים לכתוב, העדים היו רוצים לכתוב את זה, הוא מסר בפנינו מודעה שהשטר הוא שטר. שהמחירה לא תקפה, אלא הוא כופה אותו למכור. זה היה מועיל או לא? היה אפשר לכתוב את השטר. אפשר? אז השטר הזה ניתן להיכתב. אז גם אם הוא לא כתבו אותו בפועל, וגם אם כן כתבו אותו בפועל, תמיד יש לו עוצמה נגד המחירה. לעומת זאת, באמנה היו דברנו, השטר הזה לא ניתן להיכתב. אסור לכתוב שטר שאפשר לבוא על ידו לתקלות. מותר לכתוב רק שטר שבאים באמת ללוות איתו. אז מלא, יש הבדל בין השטר של האמנה לבין השטר של המודעה. אמנה היו דברנו, לא נאמני. מודעה היו דברנו, כיוון שהשטר הזה יש אפשרות לכתוב אותו מעיקר הדין, אז נכון שפה הם לא כתבו, או שהם כן כתבו, זה תמיד יכול להתגבר נגד השטר של המחירה. אומרת הגמרא, רק נתחיל את הקטע הראשון, ולא לאיש חזקה בנכסי אשתו. פשיטה, כמה דעית לפרה, פרה הוא דקאכיל. כל אדם, ברגע שהוא מתחתן עם אישה, יש לו זכויות בקרקע של אשתו. מה הזכויות שיש לו? פירות. הוא לא יכול לאכול את גוף הקרקע, הוא לא יכול למכור את זה, אבל הוא אוכל פירות. אומרת הגמרא, אז איך יש לו חזקה? מה, שהוא אכל פירות? זה מה שיש לו, באמת מותר לו לאכול פירות. חזקה תמיד של פירות, זה אומר שאם אין לך, אם אתה לא בעל הבית, איך אכלת את הפירות? אבל פה מותר לו לאכול את הפירות בגלל שהוא בעלה של האישה. אומרת הגמרא, לא צריך עד, כתב לה, דין ודברים אין לי בנכסייך. כן, הוא כתב לאישה, דין ודברים אין לי בנכסייך, וברגע שהוא כותב לה ככה, הוא מסלק את עצמו מכל זכות של הקרקע, הוא מסלק את עצמו מהזכות של אכילת פירות, ואם הוא אוכל, סימן שהוא הקנה לה, שהיא קנתה לו את הקרקע, ועכשיו הקרקע הזאת שלו. את ההמשך של זה לגמרא נראה בעזרת השם מחר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנינא בן עקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להן תורה ומצוות, שנאמר אדוני חפץ למען